אתה לי היטלר, לא נשאר לי היטלר, הכל נגמר היטלר, אני אלוהים, אני יכול הכל, אשמיד את כל העולם, ואני אשמיד פעם כל גרמני. Can you lale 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 can you ask me to call my heart on your side love me me doll love I see my love I think it can shake it the Lord in my name call us your money talk is my life talk is my life Samim Zara אל תעשו סמים. מה קורה נרקומנים גרמנים? קיצר, הקטע זה לקוח מלייב מתיחות של אומיגל שעשיתי בערוץ. היו מספר אתגרים שאתגרתי את הצופים, והילד הזה שאתם תראו הצליח לעמוד באתגר. הוא סיפר לאמא שלו שהוא וחברים שלו מעשנים סמים, ואמא שלו אכלה עליו סרט. אם אתם רוצים להופיע באחד מהסרטונים שלי, אל תשכחו להירשם לערוץ, יעלו עוד הרבה מתיחות, ופעם הבאה שאני אעשה לייב כזה תוכלו להשתתף. תפרגנו בלייקים, אהבתם, אוהב אתכם, תהנו מהסרטון. כן. קודם כל, איפה דיברתי איתך? רגע, רגע, אתה ממש מוכר לי. כן, דיברת איתי. אתה יודע, ואני חושב שפעם שעברה שדיברתי איתך, אמרתי לך שאתה ילד מזה שעושה, שיש מלך אחד וזה יאל גולן. יאל גולן. נו, יאל גולן, יאל גולן המלך. יאל גולן המלך, מלך. איך זה אתה, לא? לא, לא נראה לי. יש איזה מישהו שיש סרטון שלו, יאל גולן, יאל גולן. יאל גולן. אתה נשמע כמו. קיצר, קודם כל חולה עליך. אוקיי. ודבר שני, תן לי מתוחה לעשות. והודעה חשובה. אה? אתה בבית? כן, אני בבית. אימא שלי בבית, ואימא שלי, אני אתן לך נקודה חשובה. אימא שלי ממש חזקה מבחינת יהדות. ממש חזקה. אתה פחות מה, כאילו, כזה, כאילו קשור לזה? כאילו, אתה מאמין באלוהים, אני מאמין, לא? אני מאמין מאוד, אבל כאילו, אתה יודע, אני לא כמוה. כן. אבל כאילו, מה אתה חושב הכי אמין שתוכל לעשות? אתה יכול לעבוד עליה שאתה, כאילו, התחלת לעשן סמים שניסית, ואתה ממש אוהב את זה, וחברים שלך ואתם עושים? את זה כן, את זה כן. אבל אני גם חברים שלי די ארסים, והיא יודעת את זה, וכולם ענקים וכל זה. סבבה, ליבי אבוטבול, תודה על הסאב. קיצר, תסתכל בתעשי, כזה תקרא להורים שלך, תגיד שאתה רוצה לדבר איתה ואתה מפחד כי תפסו אותך עושה את זה, תגיד לה ככה. תגיד שבבית ספר חברים שלך היו מעשנים עד שכולם ישנו ירוק, תגיד לה, כאילו גרס. ותגיד שאתה ממש אוהב את זה וכאילו הבא שזה יקר ואתה וכאילו מחר אתה חייב להיות זה שמביא, אז אתה כאילו רוצה שתביא לך כסף. סבבה. אתה אבל יודע להיות אמין, אני מקווה. אני מקווה בעזרת השם. כאילו, תהיה רגוע, אתה יודע, מקסימום לא הלך, לא קרה כלום, אחי. סבבה. אני מפחד לקבל מזרק במצח. הכל טוב. יאללה, יאח. טוב, יאללה. רגע, נוריד את זה שלא תראה. תודה לסבי המלך. ואני קורא לה. אמא! בואי רגע! זה דחוף, נו! אמא, בואי רגע, זה דחוף. אני צריך כסף לסמים. אמא! טוב, תקשיבי, סגרי את הדלת. מה קרה? אני פחד שתעיף לי על איזה משהו, באמת. נו, מה קרה? אל תלחיץ, מה קרה? שומעת? דבר. בזמן האחרון, בערך איזה לפני חודשיים, כאילו, אני וחברים שלי התחלנו להסתובב עם עוד אנשים, רק שהם קצת יותר אנשים ארסים, עבריינים כאלה, והתחלנו בהתחלה לעשן איתם וייפ. ואחרי... מה? מה זה בא לעשן בעבר ממה? וייפ. מה זה? מין סיגרה אלקטרונית כזה. ואז אחרי זה, כאילו, התחלנו להתמכר לנרגילה וסיגריות, והתחלנו בבית ספר גם לעשות, לא יודע, משהו... מה, רגע, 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 רגע. אימא'לה. על מה אתה מדבר בכלל? תגידי, אתה נורמלי? אני בשוק.
על מה אתה מדבר? לא, אתה שפוי? מי זה החברים האלה ולמה אני לא יודעת מזה? למה אני יודעת מזה רק עכשיו? איזה שחקן בטוח. מה השטויות האלה? אני בשוק. רק אתה רוצה שאני אעניש אותך שבבית אתה לא תצא? אבל תשמעי. לא, אני לא רוצה לשמוע על דברים כאלה. מרגע זה זה נפסק. אבל... אתה לא נוגע בשום דבר. התחלנו גם לשם איזה משהו ירוק כזה, ואת יודעת, כאילו, כל יום מישהו אחר מביא ואני אמור להביא מחר, אז את יכולה להביא לי. יוסף. תגידו, אתה נורמלי? תגידו, אתה נורמלי? אומייגד, תפו אותי. לא, נראה לי שהתחרפו אותה, אני אומרת לך. מה הבעיה עם כולם? לא, אני, אתה רוצה שאני אחרים לך את המחשב, אני אחרים לך את הכל, ואתה תקבל עונש שאתה לא ראית בחיים שלך. אתה יודע לך על מה אתה מדבר? זה סמים. תגיד זה כיף. מי אלה החברים האלה שמסתובב איתם? אומייגד. טוב, מרגע זה ויהיה לך דברים משתנים. אוקיי. תגיד לה שזאת בטיחה, תגיד לה שזאת בטיחה. נתתי לך יד יותר מדי חופשי? תגיד לה שזאת בטיחה. ואז זה מה שאתה מחזיר לי. יופי. תגיד לה שזאת בטיחה. מחר אני לא יודעת מה זה יהיה. אני בשוק. איזה חומר לא ירוק, השם ישמור ויציל. ממש לא מוצא חן בעיניי. עכשיו, לקבות הכל עונש. קדימה למיטה ואני כבר בעד דבר איתך. אני פשוט באמצע משהו. לא, תגיד לה שזאת בטיחה. תגיד לו שזאת בדיחה, אני משוגע, אני בשוק. אחי, אני בשוק. איזה שחקן מטורף אתה, תקשיב, אתה פסיכי. יו, יו, תקשיב, באתי לצחוק, אבל פרצום שלי מלא. אחי, תגיד לו שזה היה בצחוק, אני אפילו אדבר איתה, תן לי לדבר איתה. לא, הכל טוב, אל תדאג. מה, אחי, תראה איזה רצינית הייתה. דקה. אמא, אמרתי עונש. אמא, בואי דקה. בואי דקה. עונש, אני מענישה אותך עכשיו. זה לא מצחיק בכלל. אמא. זה בטיחה. ואתה עבדת עליי? ואתה מפגר? איזה חום אני חמוד בראש שלה. אני נראה לך ישן. ואתה מפגר? למה אתה עושה דברים כאלה? אני שונאת את השטויות האלה, חיים. מה צחקתי משחקים כאלה? זה אוהב אותך. אם אתה רוצה אני יכול לדבר איתה, אני ארגיע אותה. לא, לא, הכל טוב. סבבה, רק שלא תהיה בבעיות. איזה מעט תדאג, הכל טוב. בטוח אני עושה עם איזה סרטון, נשמע, זה היה מטורף. וואי. מאיפה אתה? בן כמה אתה? אתה בן 13, מאיפה? אני בן 13 וחצי, עוד אותו 14, אני מחולון. וגם מחולון, ומה השם שלך? חיים. חיים, יש חרוץ ביוטיוב? אתה רוצה איזה קידום או משהו? אני אשמח, כן, יש לי ערוץ יוטיוב. וואלה, אני מתקדם שם די יפה, ואני, כן, אני אשמח אם אפשר. בכיף, אחי, ידה. מגיע לך, באמת, היית הכי מטורף היום. יו, מה זה התאמצתי לא לחשוב? אין לו לצחוק. קיצר, יח, היית מטורף, היה לי כיף לדבר איתך. תודה, רונן, באמת, אני אוהב אותך, ממש. גם, תודה, מעריך אותך מאוד. אני אראה את הערוץ שלו, אם בא לכם תירשמו אליו חבר'ה, קוראים לו זריחן, זריאן, זריחן. צופה בסטופ גיימינג, ATV. תוכן פורטנייט. אל תסגרו עדיין את הסרטון יהודונים שכמוכם. אני יודע שאתם יודעים שעכשיו אני אבקש מכם להשאיר לייק, ואתם בטח יושבים על הכיסא שלכם בחדר וחושבים לעצמכם, אני לא יש לייק, אני אפילו לא שאני ילד כפות. אז לא, הפעם אל תהיו יהודונים ותשאירו לייק. למה כל פעם צריך להתאבד? כדי שיקשיבו עם אח שמכם, תקחו את הידיים המתונפות שלכם ותעשו מה שאומרים לכם. אני הייתי אתם, אני הייתי אני. אתם הייתם צופים חולי נפש, אני לא הייתי אתם. תהיו אנשים טובים, אל תעשו סמים, וניפגש בסרטון הבא. ג'י בלן, זה עמק! לא... אני לא מאמין, אחי! לא, לא, לא... אני לא מאמין, אחי, אני לא מאמין. מה אני מעיף? אין לי מספיק להעיף, אני חייב להעיף הכל, אני בש... באמת שאיזה מסקחר הזה? אני אשר לא טועה! אני מלך! אני סוס וכוסון! סתם לא, אבל באמת לא מגיע להפסיד. תראה, הוא רק זורק דאבלים! אלוהים! באמת, באיזה חלום אני משחק פה? תעשו לי סאב יהודים חמדנים, תעשו לי
לי סאב כי אני ארוץ טוב, נודר נדרים. תעשו לי סאב עכשיו, ומתי הפורטט דברים אותי דבר נחנקנו כבר בבקשה, אלוהים תיקח כבר את הפורטט מהעולם הזה, מתחנן, תודה.